שמי דניאל, אני במכון לרפואה ימית. התבקשתם היום, תודה שהזמנתם אותי לדבר על מחלת ים. הרקע שלי, יש לי תואר ראשון בביולוגיה, תואר שני בנוירופיזיולוגיה. מזה כשש שנים אני חוקר במכון לרפואה ימית, במדור לחקר תפקוד האדם בים. והיום אני רוצה לדבר איתם קצת על מחלת ים. אז בדרך כלל ההרצאה הזאת שאני מרצה, זה הרצאה אינטראקטיבית, כלומר אני מדבר עם אנשים, שואלות הם שאלות, אז עכשיו אנחנו נעביר שאלות דרך עומרי, ויאללה בוא נתחיל. אז מחלת ים היא מקרה פרטי של מחלה קצת יותר רחבה, מחלת תנועה. מחלת תנועה יכולה להופיע במופעים שונים, אם זה באוויר, מחלת אוויר, גם לתעשי קרב, גם לאנשים שטסים בטיסות מסחריות, מחלת נסיעה, שאנחנו מסתכלים בטלפון ומרגישים בחילה תוך כדי נסיעה, מחלת ים כמובן, ואפילו יש מחלות שונות ומשונות, כמו מחלת סימולטור, אנשים עם משקפי VR וכדומה, ואפילו מחלת חלל, אסטרונאוטים שיוצאים מחוץ לאטמוספירה. אז איזה תסמינים יש למחלת ים, מחלת תנועה? אנחנו חווים חיוורון, זיעה קרה, כל מיני שינויים בהפרשת רוק, כמובן בחילה, הקאה והפתיות, אנחנו מאוד מאוד מעניין אותנו, גם כצוללים, גם כאנשי חיל הים, ירידה בתפקוד, כלומר, אם אנחנו באיזה קרוז, זה לא אמור לעניין אותנו, אבל אם אנחנו אמורים עכשיו לתפקד ולפעול לפי איזו טבלת צלילה, חשוב מאוד שאנחנו נתפקד כמו שצריך. אז אני נוטה לשאול את האנשים שאני מרצה להם, האם מדובר במחלה, כלומר השם הזה מחלת ים, מחלת תנועה, האם זה מחלה, וקודם כל איך אנחנו מגדירים מחלה. אז בתור אנשי רפואה, בתור אנשי מחקר, ההגדרה של מחלה בעצם היא על ידי נורמה, כלומר, מה שמחוץ לנורמה מוגדר מחלה, אם אני לוקח עכשיו 100 אנשים, מציב אותם על איזשהו גרף פעמון, הקצוות, אנחנו מגדירים אותם כמחלה. העניין הוא שבמחלת ים, במחלת תנועה, רוב האנשים, אני בדרך כלל שואל, נותן הערכה, אם אנחנו לוקחים 100 אנשים, שמים אותם בספינה, לדוגמה, אני מדבר על ספינה 4.5 של חיל הים, שמים אותם במטר גלים, שזה ים בינוני גבוה, למשך שעה, ואני שואל כמה אנשים יגיעו בעצם לסימפטום החזק ביותר ויקיעו. אז אם היה מדובר במחלה, ובאמת אנחנו מדברים על קצוות, אז הייתי מדבר על 5% סך הכל, אבל מתוך 100 אנשים, 75 אנשים יגיעו לתסמין הקשה ביותר ובעצם יקיעו. אז האם מדובר במחלה? לא. והסיבה שהיא נקראת מחלה, זה סיבה שבעצם היסטורית, הראשונים שתיארו אותה היו המצרים והיוונים עוד לפני 2,000-2,200 שנה. והמשפט הזה, מחלת ים, המושג הוא מושג שבעצם נטבע ואנחנו בעצם ממשיכים לטעות בו לאורך השנים. אבל אם אנחנו נבדוק את הבן אדם שחולה מחלת ים, נבדוק את כל המערכות שלו, הכל יהיה תקין. אני רוצה להבין בעצם מה עומד בבסיס של מחלת ים, מחלת תנועה. אז מחלת תנועה זה הפרעה אוניברסלית, כלומר היא מופיעה בכל בעלי החיים, וגם בבני אדם, שיש להם איבר שיווי משקל מתפקד, אני עוד אגיע למה זה איבר שיווי משקל, שחשופים לגירוי תאוצה בעלי משך ועוצמה מספקים. כלומר, אם אני נחשף לתנועה שלא אני מנייד את עצמי, אלא מניידת אותי, על גבי רכב, אם זה באוטובוס, אם זה מטוסים, ואם זה על גבי ספינות, יש סיכוי סביר שאני אחלה במחלת תנועה. עולה השאלה, איזה גורמים הכי פרובוקטיביים ושמביאים בעצם להתפתחות של מחלת תנועה. אז כמה גורמים מביאים לדבר הזה? אחד מהם זה בעצם הדרך שבה הספינה מתנועת. אם אתם מסתכלים על כף היד שלי, בעצם חרטום ירחתיים, חרטום זה המקדימה של הספינה וירחתיים זה אחורה. התנועות הרלוונטיות ביותר למחלת תנועה, אלה שבעצם 90% ממחלת התנועה נגרמת, מחלת הים, הם תנועות פיץ', תנועה כזאת, תנועות רול ותנועות היב. אוקיי? שלושת התנועות האלה הן התנועות שגורמות לפרובוקטיביות ביותר, התנועות הפרובוקטיביות ביותר. כלומר, רוב האנשים שיחשפו אליה לתנועות האלה בעוצמה מספקת יחוו מחלת ים. דברים נוספים שמשפיעים על הסיכוי להגיע להקאה או לחלות מחלת ים הם עוד שני דברים נוספים. אחד זה התדירות, שאני אסביר עליה עוד שנייה, ו האקסלריישן, התאוצה של הים, שהיא בעצם שקולה לגובה הים. כמובן שככל שנעלה לגובה גבוה יותר, התאוצה תהיה גדולה יותר, וככה אנחנו נטפס פה, בהר הזה, בגבעה. הגרף הזה בעצם מראה כמה אנשים יחוו את הסימפטום הקשה ביותר, את ההקאה. ככל שאנחנו מטפסים בהר הזה, הסיכוי שלנו גבוה יותר.
אז אתם רואים שככל שיש תאוצה גבוהה יותר, גובה גלים גבוה יותר, אנחנו נקי. והדבר השני זה התדירות. מה זה התדירות? כל כמה זמן גוף הספינה פוגש גלים. זה לא נגזר, כמו שאנשים חושבים בדרך כלל, מהתנאים, ממזג האוויר, מתנאי הים, זה בעיקר נגזר מהשיטה ההנדסית שבה בנו את כלי השייט. בדרך כלל, אתם רואים, התדירות הגבוהה, עם הפרובוקטיביות הגבוהה ביותר היא 0.2 מרץ, בעוד מסביב, קצת למטה, קצת למעלה, זה לא כל כך גרוע. 0.2 מרץ זה אמור להיות פגישה של 5 גלים בערך בדקה, זה הגרוע ביותר. אז אנחנו רואים עכשיו שהדברים הפרובוקטיביים ביותר נגזרים מהשיטה ההנדסית שבנו את הספינה, גובה הים, והתאוצות שמופעלות על הספינה, הדרך שבה הספינה נעה. עכשיו אני רוצה להבין מה המנגנון, כלומר איך נוצרת מחלת תנועה. לפני שנגיע למחלה, בואו נדבר מה קורה כשאנחנו במצב רגיל. במצב רגיל יש לנו 3 מערכות חישה, שמספקות לנו מידע על מיקום הגוף שלנו במרחב. מערכת הראייה, המערכת הכי מוכרת, כמובן, היא מספקת לנו מידע איפה אנחנו נמצאים, אנחנו יכולים לראות את עצמנו. המערכת השנייה היא מערכת שיווי משקל. מערכת שיווי משקל יושבת באוזן הפנימי, ממש אחרי התעלה, היא מורכבת מחיישני תאוצה, ליניאריים וזוויתיים, כלומר, חיישנים שחשים תאוצה של רכב קדימה אחורה, תאוצת G, התאוצה שאנחנו מקבלים מהכבידה, ותאוצות זוויתיות, כשאנחנו פונים, וכמובן גלים, אם זה פיץ' ורול, התנועות האלה שעשיתי. מערכת השלישית היא מערכת שנקראת מערכת פרופריו-רצפטיבית. השם הפוצץ הזה בעצם אומר, זה מערכת של חיישנים, חיישנים מכניים, שנמצאים בשרירים, בגידים ובמפרקים שלנו, ומאפשרים לנו לדעת את מיקום האיברים שלנו ביחס למרחב. ודוגמה, אם אני יוצא מעיניים, אני יכול לגעת עם האצבע באף שלי, איך אני עושה את זה? באמצעות המערכת הפרופריו-רצפטיבית. בדרך כלל, 3 מערכות החישה האלה בעצם מספקות את אותו האינפוט לאזור שמשווה ביניהם. יש לנו אזור בגזע המוח שמשווה בין 3 המערכות האלה. אם אני הולך ברחוב, מערכת הראייה משדרת אותו דבר, כמו שמערכת השיווי משקל ומערכת הפרופריו-רצפטיבית משדרת. אבל מה קורה בעצם שאני נמצא עכשיו על ספינה? לדוגמה, נדבר על אנשי חיל הים שנמצאים בבטן הספינה, ולא רק מבחוץ. בבטן הספינה, אם אני יושב עכשיו מול מסך, מערכת הראייה לא מזהה תנועה. אני רואה את המסך, המסך לא זז, מערכת הראייה משדרת, לא קורה שום דבר. אבל מערכת שיווי משקל, מערכת הפרופריו-רצפטיבית משדרות בעצם תנועה של גוף הספינה. מה שנוצר פה זה אי התאמה חושית. ובאמת, התיאוריה הרווחת ביותר להסבר למנגנון מאחורי מחלת התנועה היא תיאוריית אי התאמה. מה היא תיאוריית אי התאמה? היא גורסת שמידע משלושת המערכות האלה נמצא בסתירה למצופה מניסיון תנועה קודם. כלומר, בדרך כלל מה שהגוף רגיל, מה שהמוח שלי רגיל, הוא לקבל את אותם רשמים משלושת מערכות החישה. אותם הרשמים. אם אני מגיע למצב שבו יש neural mismatch או אי התאמה סנסורית מערכות החישה, יש סיכוי, כפי שראיתם, 75% מהאנשים בפעם הראשונה, שאנחנו נפתח מחלת תנועה. אז כמו שאמרתי, קיים מאגר זיכרון עצבי, שמשווה את אותם אותות שמגיעים מהחיישנים הפריפריים, כלומר, מערכת הראייה, העיניים שלנו, מערכת שיווי משקל, והחיישנים המכניים. אז שני דברים יכולים לקרות ברגע שיש לי אי התאמה חושית. הדבר הראשון הוא קודם כל תסמונת של מחלת תנועה. אבל חלק מהאנשים, אני בטוח שגם אתם מכירים את זה, וחלק מהאנשים נעשה ארגון תחושתי מחודש של אותו מאגר זיכרון, אותו מקום שעושה את החיבור בין האותות, שמשווה בין האותות, ואז חלק מהאנשים מתרגלים. כלומר, אם אנחנו מסתכלים בחתך רוחב בהתחלה, לפני שאנשים מגיעים לספינה, אנחנו יכולים לראות שיש שתי אוכלוסיות. אלה שלא מקים, אנחנו קוראים להם בחיל הים קילרים, אלה שמצליחים בעצם לתפקד עם עמידים לים, לפני ים, ואלה שמקיים, קוראים להם רגישים או פלטים בחיל הים, אנחנו קוראים להם. אבל לאורך זמן, בחשיפה חוזרת לגירויים, חלק מהאנשים יעשו ארגון תחושתי מחודש של מאגר הזיכרון העצבי, ויגיעו למצב של התרגלות. כלומר, מה זה התרגלות? זה הפחתה בתגובה במהלך חשיפות חוזרות ונשנות לגירויי תנועה פרובוקטיביים. אנשים שנחשפים לים פעם אחר פעם,
חלק מתוכם, חלק מתוך האנשים האלה התרגלו. איך זה מסתדר? בעצם מתוך 100 אנשים, מתוך אוכלוסייה שלמה 100 אנשים, בדרך כלל 25% יהיו עמידים מהיום הראשון עד היום האחרון שלהם, 25% יהיו רגישים, פלטים לגמרי ויקיעו לאורך כל חייהם, ו-50% יש להם יכולת כלשהי להתרגל. עכשיו, כשאני אומר להתרגל, זה לא אומר שמעכשיו הבן אדם לא יקיע, אבל זה אומר שאם הוא יקיע, או אם הוא ירגיש לא טוב, זה יהיה בגובהים, בתנאי ים הרבה יותר קשים אולי, אוקיי? חשוב לציין שההתרגלות הזאת, לפחות בים, התרגלות שדורשת חשיפה מאוד מאוד ארוכה. כלומר, אנשי חיל הים, כדי להתרגל, צריכים להיחשף לפחות פעם בשבוע לגובה ים של מטר, שזה הרבה, זה לא מעט, למשך כמעט חצי שנה. בין 3 חודשים לחצי שנה, אותם 50% מהאנשים יתרגלו. עכשיו, עד כה לא דיברתי על המופעים השונים של מחלת תנועה, אבל האם יש איזושהי קורלציה או התאמה בין האנטיטיז השונים? אז לאנשים שיש להם מחלת אוויר או מחלת נסיעה, לא בהכרח תהיה להם מחלת ים ולהפך. ויותר מזה, אם התרגלתי לים, זה לא אומר שאני אתרגל לנסיעה. דבר אחרון שאני רוצה לדבר על התרגלות, הוא שההתרגלות היא זמנית. כלומר, כל עוד אנחנו נחשפים פעם אחר פעם לתנאים שגורמים לנו למחלת תנועה, אז האנשים שיש את היכולת להתרגל, הם התרגלו. היה, וסיימנו לחשוף מאיזושהי סיבה, לדוגמה, אצלנו בחיל הים, אנשים נחשפים למשך חודשים ארוכים לים ומתרגלים, ולאחר מכן מקבלים איזשהו צ'ופר והולכים לעשות איזשהו קורס. במשך הקורס הזה, 3 חודשים, האנשים האלה לא נחשפים לים, וכשהם חוזרים, הפלא ופלא, הם שוב חווים מחלת תנועה, והשאלה איך זה קורה, אז התהליך הזה שקורה הוא תהליך מרכזי, אבל הוא לא תהליך שנשמר לאורך זמן. הנקודה החיובית שיש בדבר הזה, שהוא בפעם הבאה שיצטרכו האנשים לעבור התרגלות, ההתרגלות לא תיקח חצי שנה, כמו שהיית אמור לקחת מלכתחילה, אלא היא תערוך משהו כמו 3-4 שבועות. לפני שנגיע למחלת רצפי, אוקיי. אני בתור ביולוג, השאלה שמעניינת אותי לא פחות משאלת האיך, כלומר, מה המנגנון שמאחורי מחלת תנועה, מחלת הים, שאלה נוספת היא בעצם למה, בשביל מה מתפתחת מחלת תנועה. בתור ביולוג שלמד אבולוציה, אנחנו יודעים שכל תכונה שיש לנו, היא תכונה שבעצם יש לה יתרון על מנת שהיא תישמר. אז עולה השאלה, מה היתרון בזה שאני נחשף לתנאי תנועה פרובוקטיביים, ואז אני מקיא, כלומר, איזה מנגנון אבולוציוני נועד כדי להגן עליי בכל הסיפור הזה של מחלת תנועה. אז בשנת 1977 הגה טרייזמן איזושהי תיאוריה שיכולה להסביר את זה. אז בעצם הסימפטום הקשוח ביותר של מחלת ים, מחלת תנועה, הוא הקאה. השאלה מלכתחילה למה אנחנו מקיאים. אז בדרך כלל אנחנו מקיאים כי אנחנו נחשפים לאיזשהו רעלה, לאיזשהו טוקסין, והמטרה שלנו היא למנוע ממנו להגיע למערכת העצבים המרכזית, בעצם לעבור, להגיע למוח. בדרך כלל יש 3 שומרי סף שמנסים לעצור את הטוקסין הזה מלהגיע למערכת העצבים המרכזית. השומר הראשון נמצא בפה, בלשון שלנו, חיישני טעם וחיישנים מכניים, שמתי שאנחנו מגישים טעם מר, חמוץ או משהו כזה, אנחנו ישר פולטים את זה. היה ושומר הסף הזה קשל, ובעצם אכלנו אוכל נגיד מקולקל, החיישן הבא, שומר הסף הבא, נמצא בקיבה. אם אנחנו מתחילים להרגיש לא טוב, הדרך הבאה בעצם לפלוט את הטוקסין, את הרעלן, היא באמצעות הקאה, או הדרך בעצם היציאה השנייה. היה ושני שומרי הסף האלה נפלו, והחומר בעצם עבר את מחסום, שנקרא BBB, המחסום שמוביל למערכת העצבים המרכזית, יש לנו עוד אזור, בתוך המוח, בגזע המוח, שהוא אחראי למצוא את החומרים הכימיים שלא טובים לנו, וגם הוא עושה בדיוק אותו דבר, מפריש אותו בזיעה, או מפריש אותו דרך הפה, או דרך בעצם מערכת העיכול. טרייזמן, מה שהוא אומר, זה בעצם כאשר 3 שומרי הסף האלה כשלו, הנחת העבודה היא שהטוקסין הגיע לתוך מערכת העצבים המרכזית. כשזה קורה, יש אי התאמה בין החושים, וכשיש אי התאמה, אנחנו יודעים שבעצם הטוקסין כבר מתחיל לפעול, ואנחנו חייבים לפלוט אותו. אז מה טרייזמן אומר? טרייזמן אומר שמחלת תנועה היא בעצם הפעלה לא נכונה של שומר הסף הבא.
מחלת תנועה גורמת לאי התאמה בין מערכות החישה, האי התאמה הזאת מפורשת כספיגה של איזשהו טוקסין, איזשהו רעלן, ולכן אנחנו בעצם מנסים לפלוט אותה. זה התיאוריה הרווחת ביותר, תיאוריה שנמצא כבר 50 שנה בתחום, ואנחנו לא מוצאים איזשהו משהו שיכול להסביר את זה יותר טוב. אז אחרי שדיברנו על שאלת האיך, שאלת הלמה, הסברנו קצת על המנגנונים, על אוכלוסיות, נעבור לדבר הבא, אני מניח שנתקלתם במשהו שנקרא מחלת רציפים, את ההגייה בצרפתית אני בטוח לא יודע לעבוד, אבל מחלת רציפים היא איזושהי תחושה של נדנוד אחרי שאנחנו חוזרים מההפלגה. אפשר למצוא את זה באותה מידה, אם אנחנו רצים על הליכון, וברגע שאנחנו עובדים יש לנו איזו תחושה של התקדמות קדימה, כאילו אנחנו עדיין בתנועה, או לחלופין, אנשים שהולכים לבריכת גלים וחוזרים, משכבים על המיטה ומרגישים את הגלים. אז מה עם מחלת רציפים? קודם כל, מחלת רציפים היא לא באמת, אנחנו לא באמת מתנדנדים, היא לא מסוכנת, אבל יש איזושהי תחושה של נדנוד. בדרך כלל, מחלת הרציפים נעצרת אחרי שינה של לילה אחד, אין לנו בעצם יכולות פרמקולוגיות, איזה שהם אמצעים פרמקולוגיים להתמודד עם מחלת רציפים, אבל בדרך כלל שינה של לילה אחד מספיקה, אבל במקרים מסוימים, יש מה שנקרא persistent mal de barkama, בעצם סינדרום שבעיקר נמצא אצל נשים בעל גיל 65, סינדרום שמופיע אצל אותם אנשים, שגורם למחלת רציפים לאורך זמן. כלומר, אותם אנשים, אחרי איזשהו גירוי או חשיפה לתנועה, מרגישים את התחושת נדנוד הזאת לאורך לא ימים, לא שבועות, לא חודשים, אלא שנים. וקשה מאוד לתפקד עם זה, אנשים שלא יכולים לצאת מהבית, לא יכולים לעלות לכלי רכבים, וכרגע אין איזשהו פתרון מוכר, אבל שוב, זה מאוד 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 נדיר. שוב, אם אתם נפגשים עם מחלת רציפים, בדרך כלל מה שגורם לאנשים זה קצת לחץ, אנשים חווים מעט חרדה, הדרך להתמודד עם זה להרגיע אותם ובעיקר לשלוח אותם למיטה. אוקיי, אז דיברנו פה רגישות לפי ותק, בעצם דיברנו על זה שככל שנשארים בים, ככל שאנחנו נחשפים לגירוי, חלק מהאנשים מתרגלים. עכשיו אני רוצה לדבר על איך אנחנו מתמודדים עם מחלת ים, מחלת תנועה. אז קודם כל יש לנו את הטיפול באמצעים לא תרופתיים, כלומר הנחיות, דברים של להימנע, דברים לעשות, והדברים הבאים זה בעצם הטיפול התרופתי שאני אגיע אליו בעצם בסוף. אז קודם כל לפני ההפלגה, אנחנו מנחים את כל האנשים שאנחנו מדברים איתם על מחלת תנועה, לא לשקוט משקאות חריפים. למה אנחנו אומרים את זה? כי בעצם משקה חריף אלכוהול כבר מלכתחילה עושה איזשהו קומפרומייז למערכת. בעצם משגע את המערכת, מכניס כבר עכשיו איזה שהם פרמטרים שקשה לעבוד איתם. את האי התאמה שהאלכוהול יוצר, אני בעצם מוסיף עליה מחלת תנועה, זה משהו שאני מאוד לא ממליץ לאנשים לעשות. הדבר הבא, זה אני אומר לאנשים לאכול ארוחה קלה, כלומר לא להמעיט במוצרי חלב, להמעיט בשמן, בדברים שהם שומניים, כל הדברים האלה בעצם מקשים על מערכת העיכול, שבאופן כללי היא כבר עכשיו עובדת קשה. יש איזה סיפור בחלם לפני 30 שנה, על איזה ונדינג משין שהביאו לשייטת שלוש, שייטת הסטילים, שהיה בה איזשהו משקה טוטי פרוטי, וכל האנשים בספינה ששתו את משקה הטוטי פרוטי, הקיעו, גם האנשים הכי קילרים, אלה העמידים ביותר, שגם בגלים של 5 מטר היו יכולים לעמוד בזה, ואני זוכר שסיפרו לנו שאותו משט, מפקד שייטת, פשוט לקחת את המכונה הזאת וזרק אותה, לא המוכן שאנשים יגעו בה. אז זה מה שקורה לפני ההפלגה. מה לעשות אם אנחנו בתוך ההפלגה ומתחילים לא להרגיש טוב? אז במקרה של בחילה חזקה, אנחנו משתדלים לומר לאנשים, מנחים אותם לשכב על הגב ולעצום עיניים. השאלה למה? למה זה עובד? אני לא אגיד שכל הדברים האלה הם פתרונות קסם, כי ברגע שזה קורה קצת קשה לעצור את זה, אבל כשאנחנו שוכבים על הגב, קודם כל אנחנו מנטרלים את מערכת הפרופיו-רצפטיבית, אותם חיישנים מכניים, אנחנו לא מזיזים כלום. דבר נוסף שאנחנו מנטרלים, הוא את מערכת הראייה באמצעות עצימת עיניים. בעצם ככה אנחנו מקטינים את אי התאמה שיש לתוך המערכת. הדבר הבא שאנחנו אומרים לאנשים, הוא לצפות לעבר האופק. למה זה עוזר? אנשים טוענים שזה עוזר. למה זה עוזר? אני רוצה להזכיר לכם שלדוגמה, אם אני נמצא בבטן הספינה, המערכת שמזייפת מבין שלושת המערכות, זאת שלא בעצם מראה לי שאני בתנועה, זה מערכת הראייה. כשאני יוצא לעבר האופק ומסתכל רחוק,
אני בעצם מאפשר לגוף שלי איזשהו נקודת ייחוס ראייתית לתנועת הספינה. כשאני עושה את זה, אני בעצם מקטין את אי הטעמה וגם יכול לעזור לשפר מעט את התסמינים שלי. דבר הבא, צמצם שהותך בבטן הספינה, בעיקר באזור החרטום. אז כמובן לצמצם את שהות בבטן הספינה כדי שמערכת הראייה תוכל בעצם לקלוט את התנועה. בעיקר באזור החרטום, בגלל שהחרטום הוא האזור שהכי זז ביחס לאזורים השונים בספינה. דבר הבא שאנחנו אומרים, חלק לא מבוטל מהתסמינים של מחלת ים, מחלת תנועה, הוא חלק פסיכולוגי, כלומר, יש אגרבציה, החמרה בתסמינים, בעקבות איזושהי חרדה. כשאנחנו נתקלים בזה בספינות, לדוגמה, אנחנו גורמים לאנשים להתעסק, לעשות את מה שצריכים לעשות, לעבוד, להרים, להתעסק, ככל שהם עובדים, ככה יש להם מסכת דעת, וככה הם פחות מרגישים את מחלת הים. השאלה, האם זה עוזר לגמרי? אני לא יכול לומר דבר כזה. ולכן, בחיל הים, אנחנו בעצם מסתייעים באמצעים פרמקולוגיים. יש לנו כל מיני אמצעים שרובם המוחלט בעצם לא מיוצר בארץ. אז אני אעבור אחד אחד. האמצעי הראשון הוא טרבמין, זה אנטי-היסטמין חזק מאוד, שאנחנו לוקחים אותו בצורה של תבלית. החומר הזה מיוצר בארץ וניתן לרכוש אותו. אנחנו בעצם לוקחים אותו ככדור כל 6-8 שעות, בדרך כלל שעה, שעתיים לפני הפלגה. באופן כללי חשוב לומר שטיפול במחלת ים, טיפול במחלת תנועה, חייב להיות מונע. אם אנחנו לא נעשה את הטיפול ונעשה אותו מאוחר מדי, אחרי שיש לנו כבר תסמינים, הסיכוי לעזור הוא לא כל כך גדול, בטח ובטח אם אנחנו מקיים ולא מסוגלים לספוק את התרופה. הבעיה של התרופה הזאת, סיבה שאנחנו לא קוראים, יש לנו תרופות קו ראשון, תרופות קו שני. הסיבה שהיא תרופה קו שני זה בגלל שיש לה תופעות לוואי חמורות, היא מאוד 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 גורמת להשנוניות, והיא פוגעת קצת בתפקוד של האנשים, ולכן לאנשים שאנחנו עדיין לא בדקנו אותם, ובדרך כלל אנשים מגיעים אלינו ואז מקבלים תרופות, אנשים שרק מקבלים עזרה ראשונה, יש להם בספינות טרבמין והם מקבלים אותה. התרופה הבאה היא תרופה שנקראת סקופודרם, בעצם תרופת הדגל של חיל הים. התרופה הזאת היא לא תרופה שמיוצרת בארץ, החומר הפעיל בה הוא סקופולמין, זה מדבקה, בעצם אנחנו מדביקים אותה כאן מאחורי האוזן. המדבקה הזאת היא מדבקה שמספיקה ל-72 שעות, אנחנו מדביקים אותה 6 שעות לפני ההפלגה שלנו, וכמובן שוטפים ידיים כי החומר הפעיל הוא חומר שגורם לטשטוש ראייה. התופעות לוואי הן מאוד מאוד חלשות, אבל זו תרופה שעוזרת ל-80% מהאנשים, והיא נהדרת, ויש אותה כבר בחיל העם קרוב ל-30 שנה, ואנחנו מסתייעים ומביאים המון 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 כאלה לארץ. תרופה שעולה הון עתק, כל מדבקה עולה לנו $4, אי אפשר להשיג אותה בארץ, ולכן הדרך שבה אני ממליץ לאנשים לעשות הוא קודם כל או לקנות בחול, לדוגמה בארצות הברית זו תרופה שהיא over the counter, או אני מכיר לא מעט אנשים שקונים אותה דרך אמזון ואיביי. החומר, אותו חומר פעיל, יש בצורה של תבלית, זה נקרא קוויל. התבליות האלה לוקחים שעה, שעתיים לפני הפלגה, והן מספיקות ל-6 שעות. אפשר לקחת עד 2 תבליות, בדרך כלל זה תבלית אחת מספיקה, ואחרי כל 6 שעות אנחנו משרשרים בעצם. התופעות לוואי, שוב, כמו המדבקה, קצת יובש בפה, נמנום, ותשטוש ראייה זה מאוד מאוד, מאוד לא חמור. היה ובחיל הים אנשים לא מגיבים לתרופות האלה, לתרופות עם חומר פעיל סקופולמין, יש לנו תכשיר נוסף שהבאנו אותו לפני שנתיים, נקרא בונין, את הבונין אנחנו מביאים, אם אני לא טועה, גם מארצות הברית, זה תבלית שמספיקה ל-24 שעות, שוב, שעה לפני הפלגה אני יכול ללעוס אותה או לבלוע אותה, והיא יכולה לחסות אותי 24 שעות, בשונה מסקופולמין, מסקופודם וקוולף, התרופה הזאת היא פחות מכסה, פחות אנשים מגיבים אליה, כלומר בערך 55-60% בהשוואה לסקופודם וקוולס. והיה, ואם כל התרופות האלה לא עזרו, תרופה נוספת שמיוצרת בארץ נקראת סטונרון, שהיא בעצם קצת מכל, קצת, יש בה חומר קצת שפועל בערך קצת מכל אחת מהתרופות הקודמות, ואנחנו בעצם, מה שאנחנו עושים איתה זה קרב בלימה. איך אנחנו עושים? בשעתיים לפני הפלגה אנחנו לוקחים 2 תבליות,
ולאחר 6-8 שעות אנחנו משרשרים עוד תבליט ועוד תבליט. אז אלה האמצעים הפרמקולוגיים, להשיג אותם בארץ אפשר רק את הסטונרון ואת הטרבמין, שתי התרופות השנייה, האלה, סטונרון וטרבמין, את הסקופודרם, קוולף ובונין, לצערי הרב אין בארץ, ודרך להשיג אותם זה בעצם לקנות מחול, או מתי שאנחנו בחול, over the counter לקנות. אז עד כאן שאלות? אז נשאלה שאלה בהתחלה, כיצד המדבקות של הסקופודרם או הסקופומין מסייעות בהפחתת התסמינים? כלומר, מה המנגנון שבה היא עובדת? אתה רוצה להבין את השאלה? כן. אוקיי, מעולה. אז אני הייתי שמח להרחיב על כל התרופות, אבל בעצם הרפלקס שמקושר למחלת ים, הוא נקרא רפלקס שווסטיבולו אוקולר רפלקס, רפלקס שמקשר בין מערכת הראייה, למערכת שיווי משקל, למערכת הוויסטיבולרית. הרפלקס הזה מורכב משלוש תחנות. תחנת החיישן, בהתחלה, בפריפריה, באוזן, תחנה שנקרא בגזע המוח, אותו אזור שמשווה בין מערכות החישה שדיברנו אליו, ותחנה שמשפיעה בעצם על השרירים, אם זה על ההקעה, אם זה על שרירי העיניים. התרופות היעילות ביותר, סקופודרם וקוולס, עובדות בתוך אותו אזור, בנקודה באמצע שמשווה בין התרופות. מה שהתרופה הזאת עושה, היא בעצם מורידה את הסף, מעלה את הסף להקעה, כלומר, היא מקטינה את אי התאמה שנוצרת. נגיד אי התאמה, אני סתם זורק מספר, אי התאמה בין החושים מחושבת ל-100, אז כשאני לוקח סקופודם או לוקח קוולס, האי התאמה הזאת יורדת משמעותית ל-10. מה זה אומר? זה אומר שאם אני נחשף לגובה של מטר, כשאני לוקח סקופודרם, יהיה לי יותר טוב, אבל אם אני נחשף לגובה של 2 מטר, אני אוכל אפילו לסבול את זה, בגלל שבעצם סקופודרם מאפשר לי לשרוד את התנאים האלה, גם בגובה גבוה יותר, על ידי הורדת הורדת האי התאמה בין התרופות. לדוגמת טרבמין וסטונרון עובדות דווקא בפריפריה, ואחרי זה על אזור הבחילה והקאה, אחרי האזור שעושה השוואה, וזה פחות יעיל, לצערנו זה לא עובד. עוד שאלות? נשאלה, קודם כל שאלה, על ההמשך, מה בפועל בתרופה כדוגמת טרבמין עושה לגוף? אז טרבמין בדרך כלל, שוב, אם כמו שאתם רואים פה, זה תרופה למניעה וטיפול בבחילות, אבל זה אנטי-היסטמין חזק. אנטי-היסטמין מטבעו, זה תרופה שהיא מאוד מאוד גורמת לישנוניות, היא מרדימה. האנטי-היסטמין, מה שהוא עושה, החומר הפעיל פה, דימניטרינט, הוא בעצם עובד ישירות על מרכז בחילה והקעה, וגורם לאי-הפעלה שלו, לעיכוב שלו. אממה, התופעות הלוואי גורמות לזה שהתרופה הזאת, יעילה ככל שתהיה, היא תרופה לא טובה, כי היא בעצם פוגעת בתפקוד וגורמת להשנוניות מאוד חמורה. אני מכיר לא מעט אנשים שלוקחים את התרופה הזאת כדי להירדם בטיסות. עוד שאלות? Okay, תודה. נשאלה שאלה. האם רצועות היד הנמכרות בסופר פארם הן באמת עוזרות? נשאלתי לא פעם על הרצועות האלה, אין שום מנגנון או איזושהי ראייה מחקרית שיכולה להצביע על זה שהרצועות האלה יכולות לעזור. לי יש מחלת נסיעה, מניסיון הם לא עזרו לי, באופן כללי זה לא evidence based, כלומר זה לא, אין איזה שהן הוכחות לזה. אני לא מכיר. Okay, תודה. ועוד שאלה שנשאלה זה איך התרופות משפיעות על בטיחות הצלילה? על בטיחות הצלילה, שאלה טובה, שאלה מעולה. אחד הדברים שאנחנו פוחדים ממנו בצלילה זה הרעלת חמצן מוחי. ואנחנו באמרי שאלנו שאלה, האם התרופות האלה בעצם יכולות לקצר את הזמן שלוקח להגיע להרעלת חמצן מוחי, לפרקוס, ואני יכול לומר חד משמעית שבסקופודרם וקוולס אנחנו יודעים שהתרופות האלה לא משפיעות ולא פוגעות בתפקוד. לגבי בונין, התרופה היעילה הנוספת, אנחנו לא יודעים, זה מחקר שבעצם אנחנו רוצים לעשות, וטרבמין וסטונרון זה באופן כללי לא תרופות שאני אמליץ לצוללים לקחת, כי הן מאוד מרדימות ו... לא מומלץ לא להיות בתפקוד מלא כשאנחנו צוללים באופן בטיחותי. אגב, אני רק רוצה להוסיף עוד משהו שלא אמרתי,
הרבה אנשים חושבים שהתרופות, בטח התרופות היעילות ביותר, סקופולמין, קוולט ובונין, הן משפיעות באיזשהו אופן על ההתרגלות. לדוגמה, בחיל העם יש איזשהו רושם, שאם אנחנו ניקח תרופות, אנחנו לא נתרגל, והאמת שזה בדיוק ההפך, בגלל שסקופולמין מאפשר לנו להיות בתנאים קשים יותר בים, הדרך שלנו להתרגלות היא מהירה יותר, וזה באמת מוכח על ידי מחקרים שיצאו מהמדור שלנו. אוקיי, תודה. יש עוד שאלה אחת שנשאלה, מה לגבי שיטות של אופק מלאכותי? וואו, שאלה מדהימה. אוקיי, אני מניח שמי ששאל את השאלה הזאת בעצם אומר, אוקיי, אם אני בבטן הספינה, ובאופן כללי בספינה, המערכת הסנסורית שמזייפת עם מערכת הראייה, למה שלא נקרין בבטן הספינה את בדיוק מה שקורה בחוץ? הטענה הזאת היא טענה שלפני 30 שנה עלתה, ולקח הרבה זמן עד שבעצם בדקנו אותה, לפני 15 שנה בהולנד, בניו אורלינס, נעשה ניסוי שבו תנועות מספינה הוקלטו לתוך קבינה, ממש אחד לאחד, והוקרן בקבינה בפאזה 0, בדיוק מה שקורה בחוץ. כלומר, אופק מלאכותי, אני זז בדיוק כמו שהספינה זזה, ואני רואה בדיוק מה שקורה מבחוץ. השאלה אם זה עזר, אני יכול לומר לכם שמבחינת תסמינים, זה טיפ-טיפה שיפר, מה שלא שיפר בכלל, זה את התפקוד. כלומר, אם יש לאנשים את המחלת ים, זה לא כל כך ישנה הרבה. ומה שהבנו מזה, זה בעצם שזה לא נובע ככל הנראה, אך ורק מזה שאנחנו לא רואים, אלא גם מחלת התנועה יכולה להופיע, להוריד את התפקוד גם בלי קשר לתסמינים. אופק מלאכותי לצערי לא פתר לנו את הבעיה. נשאלה עכשיו שאלה. אוקיי. האם חרדה מקבירה את התסמינים? חד משמעית, כן. זה נכון את השאלה. חד משמעית, כן. בעצם, כמו שאמרתי, יש איזשהו אפקט פסיכולוגי לא מבוטל במחלת תנועה, מחלת ים, וגם במחלת רציפים. בדרך כלל יש החמרה של התסמינים, אם יש חרדה, ולכן כשזה קורה, לדוגמה, בחיל הים, אנחנו כבר מגיעים למצב שאי אפשר לתת לאותו חולה, לאותה חולה תרופה, אנחנו כבר צריכים להגיע למצב של עירוי. אז הכי חשוב להגיע ברוגע, לעשות תיאום ציפיות עם האנשים לפני שמגיעים איתם לכלי השייט, ולהרגיע. זה בעצם, זה משהו שהוא נפטר די בקלות, אם אנחנו לוקחים את התרופות בזמן, ושוב, עדיף לא להגיע למצב שיש חרדה שנוספת לתסמינים. אוקיי, עוד שאלה שנשאלה עכשיו, זה למה קריאה בהפלגות מחמירה את התסמינים? באותה מידה, מאותה סיבה שאמרתי מקודם, מערכת הראייה כשאני קורא לא מזהה תנועה. העיניים שלנו לא זזות, הספר לא זז, אם אני קורא, אני רואה בדיוק את האותיות ואני לא מזהה איזושהי תנועה. אבל כשאני יושב וקורא, מערכת שיווי משקל מזהה את התנועה של הספינה, המערכת הפרופיו-רצפטיבית מזהה בגב שלנו לדוגמה את הדחיפה של הכיסא או את המיטה, ובעצם משדרת לי שיש תנועה. אבל מערכת הראייה אומרת, אין תנועה, אני קורא, אני לא רואה שום שינוי. אי התאמה הזאת בהכרח יכולה להביא למצב שיש הפעלה של מרכז בחילה והקה, ואז אנחנו מגיעים למצב של בחילה ולא עלינו גם מקיר. תודה רבה. עוד שאלה עכשיו שעלתה, זה רוח הפנים, שגם כשהיא מלאכותית, היא משפרת את התחושה לרוב. מה הסיבה? כן, באופן כללי זה איזשהו מעקף נורא פשוט שאנחנו עושים, אנחנו בעצם מעסיקים את מערכת הנשימה שקשורה למערכת המערכת הגסטרו-אינטסטינלית, כלומר מערכת הוושט, וזה, אנחנו מעסיקים אותו קצת, וזה אמור להיות קצת יותר נעים, התחושה של האוויר, אבל זה לא, זה שוב, כמו שאתם אומרים, הדברים האלה עוזרים קלות, אבל עדיף למנוע את זה מלכתחילה. עלתה עוד שאלה, האם אכילת לימונים יכולה לעזור? לא שאני יודע, אני לא מכיר, האמת שמעולם לא שמעתי, אני בתחום לא מעט שנים, ומעולם לא שמעתי על אכילת לימון, אני חושב שהמטרה פה היא למנוע את הבחילה, הבעיה היא שתרופות שמונעות בחילה בדרך כלל, לדוגמה תרופות כמו פרמין, עובדות על מנגנונים שונים לגמרי, ובעצם
בכלל, מפספסות בכלל את כל, את כל העניין של מחלת תנועה. אשרי המאמין, כלומר, מה שעוזר, אני ממליץ אנשים לעשות, אבל לא מכיר איזשהו מנגנון שמקשר בין חומציות או לימון לבין הקלה בתסמינים. אוקיי, תודה. ונשאלה, האם יש פתרונות או טיפול שהוא לא תרופתי? וואו, שאלה מעולה, שאלה מעולה. האמת שכן, מחקר שבדיוק מתפרסם עכשיו, אנחנו בדיוק שלחנו את המאמר, בחיל הים יש אנשים שבעצם הפרמקולוגיה לא עוזרת להם, האמצעים התרופתיים, חלק לא עוזרים, ויותר מזה, שוב, אנחנו מנסים להגיע למצב שבן אדם שמגיע, צעיר בן 18 שמגיע לחיל הים, ועכשיו 3 שנים נאלץ לקחת תרופות, למרות שהוא בריא לחלוטין, אנחנו נאלצים למנוע את זה, אנחנו רוצים בעצם למנוע את זה. אנחנו במדור שלי פיתחנו לפני משהו כמו 2 איזשהו טיפול שמשלב כיסא מסתובב יחד עם איזשהו גירוי, שאנחנו קוראים לו גירוי גלבני. הטיפול הזה הוא טיפול שאנחנו עושים במשך 40 דקות, 20 דקות הפסקה, 5 דקות ו-20 דקות, ליומיים. מה שהטיפול הזה עושה בעצם, הוא עובד על אותו אזור, אותו אזור השוואה שנמצא בגזע המוח, הוא בעצם פותח אותו ללמידה. אנחנו לקחנו אנשים רגישים, אותם אנשים שלא מסוגלים לעבור התרגלות, חשפנו אותם לאותו טיפול, וכ-60% מהאנשים שחשפנו אותם, בעצם הגיעו למצב שהמפגשים הרפואיים שלהם כמעט ונעלמו. אני מכיר לא מעט אנשים מאותן קבוצות, שהפסיקו להסתייע באמצעים פרמקולוגיים לחודשים ארוכים, ובעצם הצלחנו למנוע מהם מחלת תנועה לאורך הרבה זמן. הפיתוח הזה הוא ברמת סיינס פיקשן, כלומר, זה מאוד חדש, מאוד ראשוני. אנחנו עכשיו בעצם עובדים כדי לקבל אישור משרד הבריאות, כדי להוציא אותו לפועל, ובעצם לבנות איזשהו מוצר שאנחנו נביא אותו לספינות. שוב, פורץ דרך בספרות, אגב, אנחנו טוענים שרגישים לא יכולים לעבור התרגלות ולא נוכל גם להשפיע עליהם, אבל בעצם אנחנו צריכים להראות שאנחנו מסוגלים, וחלק לא מבוטל מהאנשים האלה, לא רק שהפסיקו לקחת תרופות, אלא הפסיקו לסבול בים והפסיקו להגיע למפגשים רפואיים איתנו. תודה רבה. בהמשך לזה, נשאלה שאלה, האם יש פתרונות אלטרנטיביים טבעיים, כגון זנגוויל? יש פרסומים בספרות על זנגוויל, שמעתי, על קורקום, אפילו על זפרן. אני לא חושב שהם עובדים כמו שצריך. לפי מה שאני מכיר, מסקר ספרות שעשינו דווקא לא מזמן, אין איזה שהם דברים טבעיים. אגב, הסקופולמין, החומר הפעיל שמופק, החומר הפעיל שנמצא בסקופונם ובקווילס, מופק מצמח הבלדונה, אותו צמח שאנחנו בעצם מייצרים ממנו אטרופין ואפילו אופיום. אמנם נכון, זה עובר כל מיני שלבים כימיים עד להגעה לתרופה, אבל שוב, גם החומר הזה הוא חומר שמגיע בסוף מהטבע. תודה. אנדרי שואל אם מה שאתם מפתחים, הכוונה היא לג'יירוסקופ שיושבים עליו? ג'יירוסקופ שיושבים עליו? אוקיי, לא, זה לא מה שאנחנו עושים. מה שאנחנו מנסים לעשות, כאילו מה שעומד מאחורי הרעיון שפיתחנו במעבדה, הוא נורא פשוט. בעצם אנחנו טוענים שקיים איזשהו אזור שנקרא Recognition Center, אזור שמזהה את התנועות שאנחנו רגילים אליהן. כלומר, אני בטוח שאם אנחנו ניסע ברכב, כלומר, ננייד את עצמנו, נרוץ, נקפוץ, נטפס, אנחנו לא נרגיש מחלת תנועה. מתי מחלת תנועה מגיעה? היא מגיעה מתי שאנחנו נחשפים לגירוי לא מוכר. צריך לומר שכל האזורים שאנחנו חווים בהם מחלת תנועה, זה אזורים שבהם אנחנו בעצם די חדשים מהם בצורה, מבחינה אבולוציונית. כלומר, נדבר על טייס, התחלנו לטוס לפני 120 שנה, אוקיי. נדבר על הפלגה, אנחנו מדברים עם ההפלגות הראשונות לפני בין 10 ל-12 אלף שנים, במונחים אבולוציוניים זה שניות אחדות. כמובן שבחלל אנחנו ממש לא שמה, אז בעצם הדברים האלה הם נורא חדשים. האזור שבעצם סוכם, האזור שמכיר את התנועות, לא מזהה אצל חלק מהאנשים את התנועות החדשות. אנחנו טוענים שאצל העמידים, או שהוא מזהה, יש להם יכולת לזהות, או שיש להם יכולת הסתגלות יותר טובה,
אצל המתרגלים בעצם יש יכולת של ארגון תחושתי מחודש בתוך האזור הזה, אצל הרגישים אין את יכולת הלמידה הזו. מה שניסינו לעשות זה לקחת את אותם הרגישים ולפתוח להם את תהליך הלמידה. ראינו, יש לנו איזשהו סמן, מרקר שמראה לנו שנפתחו תהליכי הלמידה. כשאנחנו עושים את זה, אנחנו שולחים אותם לים. כלומר, אני במעבדה לא מרפא את הבן אדם. אני רק פותח אותו לאפשרות ללמוד תנועות חדשות. היה ועשיתי את זה, שולח אותו לים, הוא מגיע אחרי שבוע, אחרי חודש, ומתאר איזושהי הקלה בסימפטום. אני מקווה שזה ענה על השאלה. תודה. נשאלה למה לא מוכרים את התרופות שציינת בארץ? עניין של היצע וביקוש, אין ביקוש בכלל. כלומר, זה לא מדינה שיוצאת ממנה הרבה הפלגות, למיטב ידיעתי, פשוט אין ביקוש לתרופות האלה, זו הסיבה שלא מוכרים אותן. אגב, שוב, כל התרופות הן over the counter, כלומר, לא צריך מרשם רופא או משהו כזה, אנחנו, אצלנו, בעצם מחייבים מרשם רופא, בגלל שיש כל מיני, נקרא קונטר-אינדיקציות, הטבעות נגד. איך אפשר להגיע למחקר שלכם? לצערי הרב, אנחנו בעצם לא יכולים לטפל באנשים שמחוץ לחיל הים, ואגב, אחרי שנגמר המחקר, כרגע אין לנו אישור לטפל באנשים, עד שנקבל אישור ממשרד הבריאות ובעצם ה-FDA, לא נוכל בעצם להציע את מרכולתנו לאנשים אחרים ולטפל בהם, למרות ששוב, בתור הבן אדם שביצע את המחקר, לראות את אותם אנשים שסובלים חודשים אחר כך, מודיעים לנו ואומרים לנו שהם לא מסתיים באיזשהם תרופות, מדבקות, זה מדהים, והלוואי שיכולתי בעצם להציע את זה לכולם. ושוב, ההצלחה במחקר הייתה 60%, כבר עכשיו אנחנו יודעים ועובדים על רעיונות, על איך לשפר את זה, להגיע ל-80-90% ואפילו 100%. אוקיי, עולות עוד כמה שאלות. אני אשמח. האם יש הבדל בין המינים לרגישות? שאלה טובה, לא שאנחנו יודעים. לא שאנחנו יודעים, אנחנו יודעים למלדה דברקמה, למחלת הרציפים, נשים נוטות יותר לסבול מזה. בדרך כלל מחלת תנועה לא, אבל כמובן יש מה שנקרא פרדיספוזיציה, כלומר דברים שיכולים להחמיר את זה, אז נשים, מחזור חודשי יכול להחמיר את זה, בחילות שנובעות ממקורות הורמונליות גם, דברים כאלה יכולים בטח להחמיר מחלת ים. אבל באופן כללי השכיחות היא אותה שכיחות. היי, תודה. נשאלה שאלה, איך יש הבדל בעצם בין נסיעה להפלגה? כלומר, סימנים שדומים גם בנסיעה ברכב וגם בהפלגה. כלומר, אני רק רוצה לחדד את השאלה. כלומר, אם יש לי מחלת תנועה, למה אין לי מחלת תנועה בכל המופעים, ולמה אין קורלציה בין מופעים שונים? זו השאלה? כנראה, אם מי ששאל יותר לתקן, אני... אז נורא פשוט, הסיבה שיש הבדל בין המופעים השונים כנראה תמונה לאופי הגירוי. יש גירויים שאצל חלק מהאנשים הם הפרובוקטיביים ביותר, לדוגמה, אני מכיר לא מעט אנשים שיש להם מחלת ים קשה מאוד, אבל לא סובלים ממחלת נסיעה, בגלל שהגירוי של מחלת נסיעה היא התאמה פחות פרובוקטיבית להם, זה שוב, זה לא עניין של סכימה פשוטה, אלא מדובר פה ברשתות נוירונים מאוד מורכבות, ואצלי לדוגמה אין לי מחלת ים, אבל יש לי מחלת נסיעה לא נעימה במיוחד, ואני מסתייע באמצעים פרמקולוגיים. משהו ששכחתי לומר מהלך הרצאה, זה שגם ההתרגלות מאוד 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 שונה בין כלים שונים. לדוגמה, בחיל האוויר, אחרי 6 גיחות, 90% מהאנשים כבר לא חווים מחלת אוויר, אבל בחיל הים, שוב, זה הדבר הקשה ביותר, אנחנו צריכים בין 3 חודשים לחצי שנה של חשיפה חוזרת, כל שבוע, מטר גלים, ככה, הארדקור. אוקיי, תודה. האם בדקתם השפעה של ריחות בספינה המגבירים רצון להקאה? לא בדקנו ריחות ספציפיים, אבל ידוע, לאורך שנים אנחנו יודעים את זה, שכל מה שגורם באופן כללי לבחילה, הוא משהו שבעצם יכול לעורר ולקדם את מחלת הים. כלומר, אנשים שיש להם בעיה, לדוגמה, עם ריחות שקשורות לטיגון, לדוגמה בבטן הספינה אצל הטבח, לדוגמה ריחות של דלק, ריחות של אבק, כל הדברים האלה, כל אחד והרגישויות שלו, יכול ליצור מצב שבו הסיכוי להקאה, הסיכוי לחוות מחלת ים, הוא גבוה יותר, בטח. אוקיי, אז שום, המון המון תודה, דניאל. בשמחה. ותודה לכל מי שהצטרף להרצאה הזו.
ומי ששאל האם יהיה אפשר לצפות בה שוב, אז ההרצאה הזו, כמו שאר ההרצאות, תעלה בימים הקרובים לדף היוטיוב של ההתאחדות הישראלית לצלילה. אוקיי, מעולה. לכולם המשך שבוע וערב טוב, וניפגש בהרצאות הבאות, ונקווה שבקרוב בים. יאללה, מעולה. להתראות, תודה רבה. להתראות.